ראש השנה מאחורינו ויום הכיפורים בפתח, תקופה של חשבון נפש וכפרות. בימים אלו נחרדים כתמיד אזרחי ישראל החילוניים מתופעת הכפרות בה נשחטים אלפי תרנגולות לצורך כפרת עוונות. ימים אלו של הזדעזעות מהתופעה הם הוכחה ניצחת כי הריגת מיליוני בעלי חיים בתעשיית המזון מתאפשרת אך ורק מכיוון שהיא נעשית במחשכים. כשההרג והתעללות נעשים באור יום, לעיני כל, הזעזוע, החמלה וההתנגדות שלנו מבצבצים החוצה. הנה טעימה ממצעד בעלי החיים שהתקיים בשבוע שעבר. אדם ברחוב, תשאלו, הוא לא יודע ש-100 אלף כלבים בריאים מומתים כל שנה בכלביות, הוא לא יודע. ותשאלו אותו אם הוא יודע איך נראית שחיטה. אין לו מושג, הוא לא יודע, כי יש טאבו בתקשורת. אם יש פה עיתונאים הם יכולים להעיד, גם אני עיתונא, יש טאבו, לא רואים שחיטה. לא תראו שחיטה אף פעם בטלוויזיה. הפשעים שנעשים בגופם ובנפשם של בעלי חיים, יש מערכת שלמה של לגיטימציה מאחוריהם, אבל אני חושב שהבסיס של המערכת הזאת זה אותה הסתרה ואותה הדחקה, ואנחנו בתור פעילים למען בעלי חיים שדורשים הציבור כן לראות את הדברים האלה, צריכים לדרוש למוטט את מערכת ההסתרה וההדחקה הזאת, לדרוש אמת בפרסום, לדרוש כיפור.